יופי שחזרתם, כי אחרי כל ההכנות שעשינו, אנחנו סוף סוף מוכנים להגדיר את פעולת החשבון החסרה לנו, את החילוק. אז בואו נתחיל. אני מזכירה לכם את מה שראינו עד הלום. דבר ראשון ראינו, שאם אנחנו רוצים להגדיר חילוק, z חלקי w כש-w שונה מ-0, חייבים להרחיב את השבר כך שבמכנה יהיה לנו מספר ממשי. זוכרים את זה? איך אנחנו מרחיבים שיהיה לנו מספר ממשי? בואו אני אזכיר לכם את הדבר השני שראינו. שאם אני לוקחת מספר וכופלת בצמוד שלו, מובטח לי מספר ממשי. אפילו מובטח לי שהוא יהיה חיובי, אבל זה כבר לא כזה חשוב. העיקר שיהיה ממשי. עכשיו אנחנו מוכנים ומזומנים להגדרת החילוק. אז בואו נתחיל. הנה הגדרת החילוק. אני לוקחת שני מספרים z ו-w מרוכבים כש-w שונה מ-0, כי אנחנו לא מחלקים ב-0, ואנחנו נגדיר z חלקי w על ידי. זוכרים? נדאג שהמכנה שלנו יהיה תמיד מספר ממשי. איך נעשה את זה? פשוט נרחיב את השבר פי הצמוד של המכנה. נכפול מונה ומכנה בצמוד של המכנה. מה נקבל? במכנה מספר ממשי, חיובי, אבל זה כבר פחות חשוב. ובמונה z כפול w צמוד. למה זה שווה? מה זה משנה? ברגע שהמכנה שלי הוא חיובי, אני כבר אסתדר. בואו נראה דוגמה. אני לוקחת את המספר 5 מינוס 4i ואני רוצה לחלק אותו ב-2i מינוס 1. מה אנחנו נעשה? נרחיב פי הצמוד של המכנה. תיזהרו, כי הצמוד כאן לא יהיה 2i ועוד 1. אנחנו לא משנים מינוסים לפלוסים, משנים את הסימן של החלק המדומה. החלק המדומה הוא 2. אז הנה, בואו נכתוב את זה. 5 מינוס 4i חלקי 2i מינוס 1, נכפול בצמוד של 2i מינוס 1, מה נקבל? במכנה, אוטומטית אנחנו יודעים מה יוצא לנו. הערך המוחלט בריבוע. מה יוצא במונה? לא חשוב, אנחנו נפתח סוגריים. מה שיוצא, זה מה שצריך לצאת. ושימו לב שכבר יישמנו את הצמוד. 2i מינוס 1, מינוס 2i מינוס 1. בואו נעשה חשבונות. במכנה יש לי a בריבוע ועוד b בריבוע, בלי השורש, כי זה ערך מוחלט בריבוע. זה 2 בריבוע ועוד מינוס 1 בריבוע. מה יש לי במונה? הפעם לא השתמשתי בנוסחה, פשוט פתחתי סוגריים. כפלתי את 5 עם מינוס 2i, קיבלתי מינוס 10i וכן הלאה. מה יוצא אחרי כינוס איברים דומים? מינוס 13 מינוס 6i ו4 ועוד 1 יוצא 5. עכשיו יש לי מספר מרוכב לחלק ל5. 5 הוא מספר ממשי, אני יכולה לכתוב את זה כממשי ועוד ממשי כפולי, בדיוק כמו שרצינו. הנה, מינוס 13 חלקי 5, מינוס 6 חלקי 5i, וקיבלנו מספר מרוכב. בואו נראה דוגמה נוספת. מינוס 3 ועוד 2i לחלק ל2i. זוכרים? אני יכולה לכפול פה ב-i, ואז אני הופכת את המכנה למספר ממשי, למינוס 2. לא, זה לא עובד תמיד. לכן אנחנו נעשה את החשבון הפעם, בדיוק כמו שעשינו קודם. נכפול בצמוד של המכנה. מינוס 3 ועוד 2i לחלק ל2i, והנה ההרחבה. 2i צמוד חלקי 2i צמוד. בסך הכל הרחבנו פי 1. בואו נעשה את החשבונות. מה יוצא במכנה? ערך מוחלט בריבוע. ערך מוחלט בריבוע. מה יוצא במונה? מה שיוצא, אני מרוצה. 6i ועוד 4 לחלק ל2 בריבוע, שזה 4, וסך הכל יוצא לי 6i חלקי 4 זה 3 חלקי 2i, 4 חלקי 4 זה 1, וקיבלתי את המספר המרוכב 1 ועוד 3 חלקי 2i. יש לי מספר מרוכב, ממשי ועוד ממשי כפולי, והנה למדנו לחלק. זהו לפעם הזאת. תודה רבה לכם.